שלום לכולם. בפרשת השבוע, פרשת הזריע, התורה פותחת בציווי על טומאת יולדת, עם ילדה זכר ועם ילדה נקבה. אבל תוך כדי הליבון דיני טומאת היולדת, התורה גם משלבת פתאום את מצוות ברית המילה. כך נאמר, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, ותמאה שבעת ימים, כי מי נידת דבותה תטמא, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב ודמי טהורה בכל קודש וכו' וכו'. עכשיו, רבים נדרשו לשאלת שילוב מצוות ברית המילה בהקשר שלנו, שהרי לכאורה אין שום קשר בין השניים. המצוות המילה מוטלת על הבן, קשורה בתהליך שהבן, התינוק הקטן שנולד עבר, משום מה ברית המילה נדחתה אצלו ליום השמיני, אבל זה בכלל לא קשור לכאורה למערכת טומאת אמו. עכשיו, כידוע יש גישה רחבה בחז"ל, שביקשה לקשור בין השניים וביארה בגלל מצוות המילה את קיצור זמן טומאת היולדת, את קיצור זמן טומאת אמו כשילדה בן זכר, שהרי אם היא ילדה נקבה היא טמאה שבועיים ורק אז מתחילה עם דמי טוהר, לעומת זאת אם ילדה זכר היא טמאה רק שבוע, חצי מהזמן. אז היו שביקשו לבאר כבר בין התנאים שהביאור לקיצור הזמן הוא ביום השמיני ימול בשר עורלתו, כדי שהאמא תוכל לבוא אל ברית המילה השמחה ומאושרת שהיא כבר איננה בתומתה, לכן קיצרה התורה את זמן תומתה. הבעיה בביאור הזה, זה שהנחת היסוד היא שזמן התומעה הבסיסי הוא 14 ימים, ועוד 66. אבל, והשבעה ימים זה כבר קיצור זמן התומעה לחצי. אבל כולנו מכירים מתוך העולם המקראי, מתוך הלכות תומעה, שהבסיס הוא דווקא שבוע. שבעה ימי טומאה, זה אנחנו מכירים ממקומות נוספים, זה וזווה ונזיר שנטמא מת בכלל. עכשיו, לכאורה בקריאה פשוטה, צריך לבאר פה למה טומאת היולדת היא שבועיים. זה לא שטומאת יולדת נקבה, שבועיים. זה לא שיולדת זכר קוצר זמנה לחצי, אלא הבסיס הוא שבעה ימים, ודווקא יולדת נקבה הוכפל זמן טומאתה. ולכן קשה לומר שרק בגלל ברית המילה, קוצר זמן הטומאה, זה דווקא נראה הזמן היותר בסיסי. האם אפשר איכשהו להבין למה דין ברית המילה שביום השמיני נזכר פה, אבל מכיוון אחר? לא רק מכיוון אחר, אלא במובן מסוים אני מבקש להפוך את הקרה על פיה. בזהירות אני רוצה להציע את ההצעה הבאה, שאני מבין שצריך לשבת עליה יותר משבעה ימים שיש לנו פה עכשיו, אבל אפשר לקרוא את זה גם ככה. המודל הזה של שבעה ימים טומאה, וביום השמיני, המודל הזה הוא מודל רחב, מודל מקרי שאנחנו מכירים אותו. הזכרנו כבר זו וזווה, שבעה ימי טומאה, וביום השמיני מביאים קורבן. עכשיו, אצל היולדת יש שבעה ימי, יולדת זכר, שבעה ימי טומאה, היום השמיני שלה נדחה לעוד ליום ה-40 שלה. כלומר, היא צריכה לספור עוד 33 יום, גם היא יבוא יום ותביא את הקורבנות. כלומר, היום השמיני נדחה לו רחוק מאוד. אבל כשחושבים לרגע על המודל הזה, ששבעה ימים ימי טומאה, וביום השמיני יש פתאום עמידה מחודשת מול השם, אז האם אפשר להתנסח כך, ואני שוב חוזר שאני אומר את זה בזהירות, שדווקא הפסוקים כאן נותנים איזה רמז לביאור למה ברית המילה נדחה ליום השמיני. למה צריכים לחכות באמת ליום השמיני? אז לפי הפסוקים שפה, כמעט אני רוצה לנצל את דברי רשב"י, את דברי התנאים שהזכרתי קודם, אבל להפוך את זה בדיוק. לא שהאימא תהיה שמחה בזמן ברית המילה, אלא כל עוד האימא טמאה והיא מניקה את בנה והיא מטפלת בבנה, היא מטמאת אותו, גם הוא טמא. מתי היום הראשון שאפשר לעשות לו ברית מילה בטהרה? כשחלפו להם שבעת ימי הטומאה של אמו. אחרי שבעה ימי טומאה של האם, עכשיו הבן יכול להיכנס בברית עם השם מתוך טהרה. כלומר, למה ברית המילה, הציווי על ברית המילה מופיע כאן בתוך כדי דין טומאת היולדת? כי באמת טומאת אמו היא הביאור של הזמן שבו עושים ברית מילה לבן. עושים את ברית המילה רק ביום השמיני, אחרי שאמו כבר הפסיקה את טומאתה, שהיו לה במשך שבעת הימים הראשונים ללידתה. שבת שלום לכולם.